אני פשוט חשבתי על זה. אנחנו מכירים באמת כבר המון שנים, וחשבתי אפשר... נו, אתה יודע. נו, אתה יודע. יודע מה? שדודה שלי עברה לחול. שום דבר לא מצליח לי. כל מה שאני מנסה להשיג מישהי, בגלל שהיא רוצה את המישהו הזה, שהוא יותר, יותר מוצח, יותר חם, יותר... יותר לא יודע מה ממני. אבל שפעם אחת, פעם אחת, לא רק לא על הבחוץ, תסתכלו גם על הבפנים. באמת שאני רוצה מישהי, אז אני מתאהב בה. אז אני קולט שהיא רוצה את העומר הזה, החכם, המוצלח יותר. בחור שתמיד משיג את מה שאני רוצה. שם על זה. שם על זה קצוץ. עומר תמיד היה בחור כזה שידע הכל. כאילו בכיתה א', שאלו אותנו כמה זה אחד ועוד אחד. הוא בטח שידע, ענה ארבע. אני כמו מפגר, אני הייתי 37. 37, זה מה שאמרתי. קטנה, קורא לא אותו עומר. אני פשוט לומר. עומר הוא חמוד וחתיך וכל זה, אבל יש לי הרגשה שהוא משחק בי. לא רוצה אותי, כאילו אני דוחה אותו. ודניאל, אלוהים יודע מה הוא רוצה ממני. הוא חמוד, אבל הוא לא עומר. עומר, לא, לפעמים לא נעים, אבל הוא... הוא יותר חכם, יותר מוצלח, יותר. לא נעים לי מהם, כי אנחנו מכירים כבר שנים ואנחנו כולנו בקשר טוב. ונראה לי שעומר מסתיר משהו. אבל אנחנו בקשר מאז שהיינו תינוקות, אם היה משהו היה אומר, לא? בקיצור, אני לא צריך להגיד לעומר שאני... אני לא מבין, אני פשוט לא מבין, אפילו לחרפן אותי. אני לא מבין איך הדבר הזה מפריד בהם כל פעם. מכיר אותם עושים כל כך קטנים. למה אני מרחות עליי כל הזמן? זה לא שזה לא נעים לי, אבל... אני לא רוצה מעבר. ודניאל, אני פשוט לא רגיל שהוא לא שם בשבילי כל הזמן. אני צריך שהוא יהיה שם בשבילי כל הזמן. עכשיו הוא לא איתי, בגללה. אני כל הזמן, כל פעם הייתי בשבילו. בכיתה א', שהם שאלו כמה זה, שתיים עוד שתיים, אני, הוא ענה 37, אני לא יודע מאיפה הוא הביא את התשובה לו. אבל אני עמדתי שם ואני לחקתי לו ארבע ו... כי ככה, כי ככה הייתי שם בשבילו, ואני לא סיפרתי על זה לאף אחד. אני לא מבין, אני לא מבין איך זה כל פעם מפריד בינינו. אני לא מבין גם איך הם עדיין לא חשבו על זה. טלי, אני אוהב אותך. עומר, אני אוהבת אותך. קשה לי לאהוב.